אחת המדינות הקטנות ביותר בעולם, עם אלפית מאוכלוסיית העולם, רק בת 60, תחת איום מתמיד. ובכל זאת, יחסית למספר תושביה, ישראל היא המדינה שקולטת הכי הרבה עלייה בעולם. מספר העולים שנקלטו בה במשך 60 שנה גדול ב-350% מאוכלוסייתה המקורית. ישראל היא המדינה היחידה בעולם שהקימה לתחייה שפה לא מדוברת. מאז הקמתה זכתה מדינת ישראל ליותר פרסי נובל לנפש מכל מדינה אחרת. במספרים מוחלטים יש בה יותר חתני פרס נובל מאשר בסין, מקסיקו ויפן. תוחלת החיים בישראל היא השמינית בעולם, 80.7 שנים, והיא ארוכה יותר מזו שבאנגליה, ארצות הברית וגרמניה. במשך 3 שנים ברציפות זכו סרטים ישראליים למועמדות לפרס האוסקר בתור הסרטים הזרים הטובים ביותר. ישראל היא המדינה היחידה בעולם שנכנסה למאה ה-21 עם עלייה במספר העצים שבה, דבר הראוי במיוחד לציון משום שרוב שטחה הוא מדבר. בלמעלה מ-90% מהבתים בישראל מותקנים דודי שמש, האחוז הגבוה ביותר בעולם. מוסדות המחקר הישראלים מדורגים במקום השלישי בעולם. ישראל מדורגת שנייה במדעי החלל. בישראל מוציאים לאור יותר כתבי עת מדעיים לנפש מאשר בכל מדינה אחרת בהפרש ניכר. שיעור היזמות בקרב נשים בישראל מדורג במקום השלישי בעולם. הון הסיכון המושקע בישראל הוא הגבוה ביותר בעולם יחסית לנפש, פי 30 מאירופה. ישראל היא המובילה בעולם בפיתוח פטנטים לציוד רפואי. לישראל יש יותר חברות הנסחרות בנסדק מכל מדינה אחרת מלבד ארצות הברית, יותר מכל אירופה, הודו, סין ויפן גם יחד. יחסית לאוכלוסייתה, לישראל יש את מספר חברות ההזנק הגדול ביותר בעולם. במספרים מוחלטים, בישראל יש יותר חברות הזנק מאשר בכל מדינה אחרת מלבד ארצות הברית. ישראל היא המדינה היחידה בעולם שאוכלוסייתה המקומית חזרה אל מולדתה לאחר 2000 שנות גלות כפויה. יש בעולם 26 מדינות מוסלמיות רשמיות ו18 מדינות נוצריות רשמיות, אולם רק מדינה יהודית אחת.